Hashem Yitbarach, Olchim Nemot Sugiya Nifla'a. Shnei Apsukim HaRishonim Parashat HaHarimot, Beze Sugiya Gdola Meot. Im Ha'inu Po Akshav Kulam Geonim Gdolim, Ha'inu Yoshvim אולי כמה שעות על הסוגיה הזאת, כל כך הרבה חזלים ורישוינים ומפרשים על שני הפסוקים הראשונים. אבל אנחנו אנשים פשוטים. נלמד על דרך הפשט, לפי איך שהרש"י מבין, וגם ברש"י לא פשוט, לפי איך שככה הפשט הפשוט ברש"י. בואו נקרא שני פסוקים ונראה קושייה מאוד גדולה. בואו נקרא. וידבר השם אל משה אחרי מות שני בני אהרון בקרבתם לפני השם וימותו. השם יתברך מדבר אל משה אחרי הסיפור הנוירו הטרגי שהיה עם שני בני אהרון. אבל לא כתוב מה הוא אמר, כתוב רק וידבר השם אל משה אחרי מות, ולא כתוב מה הוא אמר בפסוק הראשון. בפסוק השני כתוב, ויאמר השם אל משה, דבר אל אהרון אחיך, ואל יבוא בכל עת אל הקודש. עכשיו הוא אומר לו, דבר אליו, שיזהר מאוד, לא לבוא בכל עת אל הקודש, מבית לפרוכת. על פני הכפורת לא להיכנס לקודש הקדושים אשר על אהרון, ולא ימות, שהוא לא ימות, כי בענן כאן כבר כתוב אזהרות, לא ניכנס לפרטים, אזהרות, אבל כתוב ויאמר, אז זה פסוק בפני עצמו. מה זה הפסוק הראשון? מה זה וידבר השם אל משה? שם לא כתוב בכלל מה הוא דיבר. אחר כך ויאמר השם, אז אם לא היה כתוב בפסוק השני ויאמר השם, אז הייתי אומר שהפסוק השני שייך לוידבר. וידבר השם אל משה וכולי, מה הוא דיבר איתו? אל יבוא בכל עת. אבל כתוב כבר בפסוק השני ויאמר אמירה. אז מה זה הוידבר מקודם? מה זה הוויאמר אחר כך? קושייה נורא. ועל זה יש סוגיה גדולה. ממש סוגיה גדולה במפרשים. אנחנו נלמד על דרך הפשט. רש"י מביא מאמר חז"ל כדי לתרץ את השאלה הזאת. מה תלמוד לומר, אומר הרש"י? אין אנו יודעים מה נאמר לו בדיבור הראשון. מה אמר לו בדיבור הראשון? מה זה? מה כתוב כאן? היה רבי אלעזר בן עזריה, מביא הרש"י חז"ל, היה רבי אלעזר בן עזריה אומר שלום משל. כדי להבין את הפסוקים, בא רב אלעזר אומר משל. משל. משל לחולה. שנכנס אצלו רופא, המשפחה הזמינה רופא לראות חולה מאוד בבית, והרופא בודק אותו, הוא אומר לו, תשמע, יש לך דלקת בריאות, אז דבר ראשון, אל תאכל צונן, לא לאכול ולשתות דברים קרים זה מזיק, ואל תשכב בתחת. הבית הזה יש בו לחות, אומרים בעברית, הוא לא בית יפה, זה לא טוב, תעבור לבית אחר. כך הרופא אומר לו. בא אחר, בא רופא שני, ואמר לו, אל תאכל צונן ואל תשכב בתחף, כמו הרופא הראשון, אבל הוא הוסיף כמה מילים, שלא תמות כדרך שמת פלוני. אם אתה לא תשמע לי אתה תמות כמו שפלוני מת. שמעת? אתמול היה לוויה בבני ברק, שמעת מה הכריזו? הלווייתו של זה, אמרו את השם שלו.
אתה יודע ממה הוא מת? אני הייתי רופא שלו, הוא לא שמע לי, שאתה צונן, שחה בתחה, תיזהר אתה גם תמות. אם אתה לא תשמע לי מלאך המוות כבר מחכה לך. כאן החולה כבר נבהל, זה זרזו יותר מן הראשון. הרופא השני השפיע עליו, לכך נאמר, אחרי מות שני בני אהרון. אוי אוי ונוירו! הרופא הראשון אומר דברים ברורים, אבל מה קרה? המחלה מתגברת, אז הביאו רופא שני, אולי הרופא הראשון טעה, המשפחה הביאה רופא שני, הרופא השני בודק, אומר לו, לא, יש לו דלקת ריאות, אבל אז הוא אמר לו דברים, אם אתה לא תשמע, אתה תמות כמו שפלוני מת אתמול, היה לוויה, אתה בדרך לבית הקברות, תיזהר. אז הוא נבהל. אז הוא נבהל, אז הוא נבהל. זה שני הפסוקים. השם יתברך מדבר להגיד איזה ציווי. השם דיבר אל מוישה שיצווה את אהרון כמה דברים. אני לא נכנס מה הוא אמר. ציווי כמה דברים. אבל השם יתברך אמר פסוק מיוחד למוישה, תגיד לו את הדברים האלה כמו הרופא השני. תיזהר אהרון בדברים, שלא תמות כדרך שמתו בניך. הרי בניך מתו, אז תיזהר עכשיו אתה. זאת אומרת שיש כאן לימוד בתורה איך מדברים. יכולים לדבר בצורה כמו הרופא הראשון, אבל לפעמים זה לא עוזר, צריך לדבר כמו הרופא השני שלא תמות. הבנים שלך מתו? מה, אתה גם רוצה למות? אז אהרון יפחד. מה הביא לרעיון? אמרתי לכם סוגיה גדולה, כיוון שאז הפסוק הראשון, מי זה הראשון, מי זה השני? יש פה אור החיים גדול, כל כך גדול, עם כאלה מין חידושים, שהראש לפעמים לא יכול לעבור מה שהוא אומר שם הדברים. הרמב"ן מדבר ראשונים, אחרונים, הרבה ספרים. אנחנו לא נדבר, אני לא נכנס כרגע להגיד אם הפסוק הראשון זה הרופא הראשון. אני רק אומר, יש שני פסוקים, איך לדבר. אני יכול להגיד לך דבר, אבל אני מוסיף, ולא ימות, כמו שהבנים שלך מתו. אז לכן אחרי מות, שהם כבר מתו, אז אפשר להגיד לאהרון, תיזהר, שלא תמות. דבר כמו הרופא השני. קודם כל פשט פשוט. Il y a deux versets au début de la parasha, et si on regarde, ils ont l'air un petit peu bizarres. Le premier verset, il dit, Hachem a parlé à Moïse, après la mort des deux enfants d'Aaron, qui sont rentrés dans le corps des chapeaux d'Hachim, dans le corps des frères Moutou, ils sont morts. Deuxième verset, je ne sais pas ce qu'Hachem a parlé, le premier verset, il a parlé, après la mort. Deuxième verset, Yoïmer, Hachem et Moïse, et à côté de vous, c'est adressé à Moïse une deuxième fois, la mère et l'Aaron va parler à Aaron et va lui dire, allez à vous prolétez la côte et je vais lui dire ce que j'ai à lui dire. Alors le premier verset, on ne voit pas ce qu'il veut. Puisque le deuxième, il commence par Yomer Hachem et Moshe. Donc Hachem s'adresse à Moshe, pourquoi il fallait marquer la première phrase, va être d'abord, Hachem et Moshe, Hachem et ça change quoi? Qu'est-ce qu'il ajoute ce verset? On ne sait pas ce qu'il dit. Donc pour comprendre ça, Rashi essaye d'expliquer à la Midrash, où c'est marqué, Rabbi Elazar ben Azaria visait un machal. Il y avait un malade, le médecin est venu le voir, le médecin lui a dit, mon cher ami, vous avez une pneumonie, et vous devez faire attention, ne buvez pas d'eau froide et ne restez pas couché dans un endroit humide comme ça. L'humidité vous fait beaucoup de mal. Et comme la situation ne s'est pas arrangée, ils ont amené un deuxième médecin qui l'a ausculté aussi, qui a dit, monsieur, vous avez une pneumonie, faites attention, ne buvez pas d'eau froide, ne restez pas dans un terrain humide, sinon tu risques de mourir comme hier. Déjà, il y a des gens qui sont morts de ça. J'ai mis Plony, quelqu'un que tu connais, ben, il est mort de ça exactement. Le Midrash termine en disant, Zé, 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 Zé,
ça a eu beaucoup plus d'impact que le premier. Le premier a dit, eh ben ça, il a dit, bon, je m'en fiche, je fais ça, c'est pas grave, c'est pas ça qui va changer. Quand on lui dit que ça, c'est mortel, que c'est arrivé, et tu sais à qui c'est arrivé, la même chose à Aaron. Aaron aurait pu lui dire, rentre pas dans le Kodesh, à Kodesh, il ne monte pas. Oui, d'accord, mais je vais montrer. Il lui dit, mais regarde, tes enfants, ils sont entrés, ils sont morts. Zézir Zoyoté, de lui dire que, après Moshe ben Aaron, donc c'est ce qu'on apprend de ces deux versets, que tu dis la même chose. Ça dépend comment tu le dis. Et le premier dit la même chose que le deuxième. Ne bois pas de froid, ne reste pas dans l'humidité. Le premier ne l'a pas ajouté, le deuxième a ajouté. Si on sait dire les choses, des fois il faut dire avec force et ça a beaucoup plus d'impact. Kan katov et atirutz ala shela gdola shekayemet baolam. שאלה מאוד גדולה. אנשים מאמינים ויודעים ובכל זאת נופלים. אני מאמין, אני יודע. אני לא יודע שיש גיהנום, אני לא יודע שיש עונש שמיים, אני לא יודע שעבירה זה עונש גדול, יודעים. אבל פי כן היצר מצליח להפיל את האנשים. לא אחד ולא שתיים, רובה דאלמה, רובה דאלמה. היצר מצליח במלחמה שלו. מה קרה? למה הוא מצליח? אני יודע ואני מאמין. אני אקריא לכם גמרא, שזה הגמרא היסודית לכל העניינים האלה. הגמרא בשבס דף למד א'. יש פסוק, אני לא אסביר את הפסוק עכשיו, דרש רבא ברולה, מאי דכתיב, כי אין חרצובות למותם וברי עולם. יש פסוק בתהילים, ועל זה רבא ברולה בא ודורש. אמר הקדוש ברוך הוא, לא דיים לרשעים שאינם חרדים ועצבים מיום המיטה. רשע. אתה יודע שעוד מעט תמות. אי אפשר לדעת כמה תחיה, אולי מחר תמות, מה אדם יודע? לא מפחדים מיום המוות. לא מפחדים מהמוות. אז לא דיים לרשעים שהם לא מפחדים מהמוות, אלא שליבום בריא להם כאולם. הלב שלא פתוח כמו אולם גדול שיכולים לעשות הכל, כל התאוות. הוא מרגיש שיכול לעשות הכל, הוא לא בלחץ אף פעם, עושה מה שליבו חופץ. אבל אתה יודע שאתה הולך למות, יהיה לך כך דין וחשבון, אף על פי כן נכשל. דהיינו דאמר רבא, זה מה שרבא אומר, מאי דכתיב זה דרכם כסלמו, יודעים רשעים שדרכם למיתה. הרשע יודע ומאמין שהוא ישכב בקבר, הוא הולך למיטה, אין מי שלא מת. אבל ויש להם חלב על כסלם. על הכליות שלהם יש שומן, שומן שלא נותן לידיעה להגיע לשם, הכל סתום. יש לו כולסטרול. שהחוכמה לא יכולה להיכנס ללב ולכליות היועצות, האיברים שצריכים לייעץ לו, לא מגיע לשם הידיעה הזאת. בראש הוא יודע, אבל ללב זה לא מגיע. שמא תאמר שכוחה עימם. אולי תגיד, אני אומר לפי הרש"י, אז אולי באמת הם שכחו כבר, בגלל שיש להם חלב על כסלום. אולי בכלל הם שכחו מיום המוות? לא, לא נכון. תלמוד לומר, ואחריהם, בפיהם ירצו סלע. את האחרית שלהם, אומר הרש"י, את יום המוות, הם מדברים בפה. אומרים, מדברים, עם המובס, מדברים על זה. לא שכחו, ואף על פי כן עושים כל הזמן עבירות. הוא יודע שהוא הולך למות. אין אצלו בזה ספק באמונה הזאת. הוא יודע שיש אחר כך דין.
על כל דבר ודבר. אבל הוא לא יכול לעמוד, היצר הרע חזק עליו, הוא לא יכול, הוא לא יכול. לא שהוא שכח ממנו. אז מה קורה כאן? אז מה צריך הבן אדם? מה צריך הבן אדם לעשות כדי שהידיעה שנמצא אצלו בראש תהיה גם בתוך הלב, שהוא ירגיש בלב את הידיעה והוא יוכל לעבוד עם הלב? תעבוד זה בלב. כדי שהידיעה הזאת תשפיע עליו, שהוא יפחד מלעשות עבירות. וידעת היום ושבות אל לבביך כי השם הוא אלוקים. הבן אדם בנוי משני מערכות שונות. וידעת, הראש שלו יודע, אינטליגנציה, הוא לומד, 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 יודע, יודע, יודע. זה לא נוגע ללב. הלב זה משהו מיוחד שלא קשור לראש. אני צריך לחבר את הידיעות שלי ללב, והשבות האלה בבך. כל הזמן, בלי הפסק, לקחת את מה שאני יודע ולהכניס ולדבר עם עצמי. לאט לאט הלב מקבל את מה שהראש יודע, ואז זה מתחיל להשפיע על הלב, אז יהיה לו כוחות להתגבר על תאוותיו. זה עניין לימוד המוסר. כל העניין של לימוד המוסר זה לייסר את הלב, להכניס את הידיעות הפשוטות לתוך הלב. זה והשבות אל לבביך. מי שחי ככה, זה אדם שיכול לשלוט על תאוותיו. החלב לא נמצא על כסלום, אבל צריך עבודה, עבודה. וידעת ושבות. אני אקריא לכם סיפור על החפץ חיים, שהסיפור הזה יראה לנו איך בן אדם צריך לחיות. מה זה והשבות אל לבביך? אחד מהתלמידים של החפץ חיים, בשם הרב רבי מורדכי דוב, תלמיד, מספר ככה, הוא כותב את זה. הוא ראה פעם את החפץ חיים נכנס באחד מעשרת ימי תשובה בליד בית הכנסת. הוא ראה פעם את החפץ חיים עולה לעזרת נשים של הבית הכנסת ומתבודד שם. עשרת ימי תשובה. היה מעניין אותו לדעת מה קורה שם, מה החפץ חיים עושה. הוא עמד מאחורי הדלת ושמע, הוא שומע ככה. כיצד החפץ חיים מצייר לעצמו? חפץ חיים מדבר לעצמו, עושה תיאטרון, עושה הצגה. איך הוא נכנס לבית דין של מעלו? הוא מכריז, כאן זה בית דין של מעלו, ישראל מאיר הכהן מרדין יבוא לכנס לדין. ככה דיבר, להרגיש שהוא בבית דין של מעלו, עומד לפניהם, והכרוז מכריז, הכרוז של בית מכריז, שכל הזכויות יבואו. שהמלאכים יבואו את הזכויות. וצייר, הוא מצייר לעצמו החפץ חיים, עשה הצגה, צייר, כיצד הגיעו מחנות של מלאכי קודש שנבראו מהתורה שלמד עד כה, ומן המצוות ששמע בכל מחייו, ומן הזכויות שזיכה בהתפשט חיבוריו, כמה זכויות שיש, וכל הזכויות מגיעים לבית דין של מעלו, ועל ידי כך זיכה את הרבים. כה רבים היו הזכויות עד שבעצמו התפלא, כל כך הרבה, יש לי כל כך הרבה זכויות. אחר כך צייר החפץ חיים, אחר כך החפץ חיים ממשיך לצייר, לדבר עם עצמו, שמכריזים וקוראים לכל חובותיו שיבואו להעיד, עכשיו שכל החובות יבואו. נו, התחילו לבוא מחנות, מחנות רבות של חובות, של עבירות. מהם כאלה שעידו על חיסרון בעשיית מצוות, לא עשה טוב את המצוות. מצוות אהבה ודבקות, לא כהוגן. ועוד כהנה רבים רבים. וואי, מה קרה? עד שהכריע בית דין, ש...
שהוא בכלל בינוני. אז הבינוני של מעלה הכריע זה בינוני. עבירות ומצוות שוות הוא במצב בינוני. ואז חשב לעצמו שנכנס תחת הגדר של רב חסד. מה תקלפי חסד? בגמרא כתוב שמי שבא בינוני לשמיים, הקדוש ברוך הוא עושה מטה. הוא מזיז את הקו של הזכויות שהוא לא יישאר בינוני. יש מידת החסד מיוחד שמי שבא לשמיים בינוני, השם מסדר שהוא לא יהיה בינוני. נו, בסדר, אז אני לא בינוני. פתאום הוא שומע שהשכינה הקדושה מכריזה, הקדוש ברוך הוא מכריז בבינוני של מיילו, רגע, איפה החופץ חיים? הוא מת, הוא למעלה, או שהוא למטה בעולם הזה? חי או נפטר? אנו, הבית של מעלה עונים, הוא חי, הוא עדיין לא מת. תקף נשמע קול, יצא קול חזק בבית דין, אתה זה וזה, אתה זה וזה וזה, לשונות של חירוף, אם הוא לא רוצה לכתוב כאן מה הוא שמע, מה שחפץ חיים, מצייר לעצמו שאמרו בבית של מעלה, איזה חירוף עם עליו, אתה, אם אתה עוד חי, אתה יכול לעזור בתשובה, עשה תשובה על אבנותיך, מחש את עדיין בחיים. כלפי חזד, מתה זה רק מי שכבר מת, הוציא מתוך חזד. מי שעוד חי, תחזור מהי בתשובה, והוא שמע, כל זה החופץ חי מצייר לעצמו, אתם שומעים? יושב לב. ואז התחיל להתייפח בבכי גדול. אז החופץ חי בוכה, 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 בוכה. הנה לנו ציום, חפץ חיים. מי לנו גדול כחפץ חיים? ככה חיים. ציורים, לצייר, דוגמאות, משלים. מה זה כל המשלים שיש בחז"ל? כל כך הרבה משלים. למשל, על ידי זה אני יכול לצייר את הדברים. אומרים איזה משהו, אבל צריך, הגוף גם צריך להבין. הנותנים לו משל כדי שהגוף יבין בשפה של הגוף. אז יש התרגשות. אבל אם אתה תגיד סתם דברים בלי משלים, משל לרופא, משל למלך, משל, כך אתה נכנס לתוך המציאות של העולם הזה של הגוף, אז אתה, השבות הנבביך מתחילים. זה צורת עבודה. לקחת את הדברים שאני יודע ושוב לחשוב עליהם ושוב לדבר עליהם ולעשות ציורים. לעשות ציורים. אז הדברים נהיים הרגשה בחוש. אז זה משפיע על הבן אדם. Il y a un grand problème dans toute l'humanité mondiale. Un homme peut savoir, et même s'il sait, ça ne lui change pas. Il y a des gens qui connaissent exactement les effets de la cigarette sur les poumons, et ils continuent à fumer. Il y a des gens qui savent exactement, ils savent clairement, ils ne doivent pas boire et ils boivent, ils ne doivent pas tout autre. Et chez nous aussi, je sais que je peux arriver à l'heure à la choule, c'est une grande chutzpah que j'arrive en retard. Et j'arrive. Comment ça se fait que si je le sais clairement, j'arrive pas à le dépasser? Où est qu'est-ce qui se passe à l'intérieur de la personne? Si on grandit, il ne sait pas. Il sait pas. Il croit que c'est bon. Mais il sait. Les gens, ils savent. Il est marqué sur chaque paquet. Il le sait. Il a déjà lu. Il a vu des photos de tout le monde, de quoi ça allait. Il n'arrive pas. Il n'arrive pas. Comment c'est possible? Il y a une marin dans ma serrette, Shabbat, qui explique. Il y a un passou comme ça, c'est d'Arkham qui est la mort. Ubari Oulam, Rastuvot, Ubari Oulam. Lo Dayan, la Rechaim, Shenan, Haredim. Non seulement que les Rechaim, ils n'ont pas peur. Ils n'ont pas peur de mourir. L'imam, Bari Oulam, ils ont un cœur là, tout est beau, là, tout est bon, le cœur est large. Ils n'ont pas peur de mourir. L'Agma nous dit Yodim Rechaim, chez d'Arkham. Ils savent très bien qu'ils vont mourir. Tout le monde le sait. Seulement, rélève d'amour pour l'islam, ils ont de la graisse qui est collée sur leur paroi, un cholestérol spirituel qui empêche la connaissance intellectuelle d'arriver jusqu'à ceux qui prennent des décisions. Qui c'est qui prend les décisions? C'est pas ma tête, c'est mon cœur et mes reins. Le cœur, c'est ce qu'on a envie, les reins, c'est ce qu'on a
décider, et puis voilà, il décide, et les informations que j'ai dans la tête ne passent pas. C'est le cholestérol qui a une graisse qui bloque le passage entre la tête et le cœur. Ça ne passe plus. Et il vit normal, il ne dit pas, dit la Gemara, que... Ils ont oublié Shema Thomas, je crois qu'il même, peut-être les gens avec le temps ils oublient qu'ils vont mourir. Non, ils ne parlent que de ça, les gens ils savent très bien. Mon mère est mort, ton cousin est mort, chacun son tour et tout ça, et ça ne change pas. Donc il y a ici la question, pose la question à Marie. Les gens intellectuellement ils savent, la tête est claire, ils en parlent, ils le savent, ils n'ont pas oublié. Pourtant, leur cœur est ouvert largement parce qu'il y a une graisse qui empêche le passage d'informations vers le cœur. Voilà la question, voilà la réponse. À la question, maintenant, on continue. Alors, qu'est-ce qu'on fait alors pour que ça passe? Qu'est-ce qu'il a fait Moshe pour que Aaron prenne ça à cœur? Ça dit qu'il est Gdolim. Malgré tout, Moshe Rabbeinu a vu qu'ils vont utiliser le deuxième docteur parce que sinon, ça passe à pas. Il faut enlever cette graisse. Comment on enlève cette graisse? La faire fondre. Qu'est-ce qui peut la faire fondre? Si tu fais passer des messages clairs et concrets, tu parles de ta tête, tu parles à ton cœur, et tu parles à tes reins, et tu leur dis à la police, je crois qu'on va s'amuser comme ça. Vous ne voyez pas que vous êtes en train de gaspiller votre vie? Sentir, vous comprenez que c'est deux personnes qui sont dans le même. Il y a un cerveau qui sait, un élève qui ne veut pas savoir. Et nous, on doit essayer de ramener les informations vers le cœur. Si on parle et si on se met en question, et si on étudie un peu de Moussa, des Sfarim qui nous apprennent à nous remettre en question, à réfléchir, pour faire entrer ces connaissances qui sont dans la tête, et bien sûr, on ne demande pas des hautes philosophies, de la Kabbalah, on demande des choses simples, faire entrer ça dans ton cœur. Et comme ça, on arrivera à dépasser ce qu'on a. Et dans un sipour du Rav Tzahim, tu vas nous raconter un petit peu, c'est... Madriga de Rabetzheim, qui était le syndicateur de plusieurs générations, mais en tout cas, il écoutait comment c'était. Il y a un monsieur qui va à Rabetzheim pendant la série de Metchoua avant un petit cours, qui monte dans le grenier au-dessus de la choule, au milieu de la nuit. Il monte, il ferme la porte. Le monsieur, il était curieux. Il dit, qu'est-ce qu'il fait Rabetzheim, 2h du matin, dans le grenier, à fermer la porte? Il allait écouter, il a mis son oreille contre la porte. Il a entendu Rabetzheim faire une mise en scène. Il dit, voit ça, il a entendu au parleur, ça il fait la bruit au parleur. Il sera le Meir HaKohen, convoqué devant le grand Bédine, s'il vous plaît. Il arrive. Le grand Bédine lui dit, amenez toutes les mitzvot qu'il a fait, s'il vous plaît. Il y a des camions entiers de toutes les mitzvot, tous les sfarim qu'il a écrit, tous les shiurim qu'il a fait, tous les mishtabura, tout ce qu'il a, tous les srouillots de l'Am Israël. Et le Bédine dit, posez-vous à droite. Après, un haut-parleur qui dit, amenez toutes les avérotes. Et après ça, il me dit, des camions entiers qui arrivent. Des brachotes que j'ai dit sans kavadam, des sautes que j'ai fait sans hava. Tout ce que Rabbi Saïm se reproche. Des camions entiers. Et après ça, il va regarder, il raconte ce qu'il voit. Il a dit, c'est fait une pièce de théâtre. Il est en train de se raconter. Il arrive là-bas et il voit donc des camions entiers avec toutes les avérotes qui se mettent une derrière un côté de l'autre. Et le Bédine pèse et dit exactement 50%, 50%. En fait, Saïm se dit, quand on est 50%, 50%, c'est marqué Rav, Chesed, marqué Klapé Chesed. Matéklapé Akadosh Bourou, quand quelqu'un est à 50%, il pousse un petit peu à une mitzvah, je te offre une mitzvah, comme ça, il est sauvé, il est sauvé, il est malaché. Donc en fait, Saïm se dit, je suis bon. Et puis tant, mais il entend quelqu'un qui crie. Regarde, il est mort ou vivant ce bonhomme-là? Il est vivant. Quand il est vivant, il n'y a pas de cadeau. Espèce d'imbécile, il commençait à se crier sur lui-même des insultes que le ciel lui crie. Mais pourquoi tu ne veux pas faire tchouva? Pour qui tu te prends? Tu crois que ça va venir tout seul? Tu crois que tu auras des cadeaux? Si tu ne veux pas faire tchouva, tu n'en sortiras pas. Il commençait à se crier des insultes que le monsieur n'a même pas osé réécrire tellement que c'était. Il était dur avec lui-même et c'est comme ça qu'on va me crier, je sais très bien. Il s'est remis toute cette scène en question, et après, il a commencé à pleurer, à pleurer. Et Rav dit, c'est comme ça, Darga de Ravetzheim, on n'est pas là, mais on a essayé d'arriver un petit peu à utiliser cette méthode, à ressentir les choses, pas les laisser passer dans la tête. Il faut comprendre que la tête et le cœur, c'est deux personnes.
il faut absolument Veyadata Hayom, la savoir, et ensuite Hachev Ota et Levavera, pour que ça rentre dans le cœur. Et si ça ne rentre pas dans le cœur, ben ça ne sert à rien. Parce que ce n'est pas la tête qui prend les décisions. Je ne dois pas manger de chocolat, j'en mange quand même. C'est ce que tu as dit. Ne dors pas dans le. Tu ne bois pas le froid et ne dors pas dans l'humidité. Ben oui, je suis bien ici, je reste ici, puis voilà. Seulement si on lui fait peur, ça veut dire son corps tout d'un coup a peur, on lui dit, mais il est bon celui-là, tout ça. Puis alors là, zéz, ils ont bioté. Bravo. Ah, on fait ça, il nous a de salle. La cachette à Naga, zot, mais parachat à Shavua, mais à Tsokim Shelano. שאפילו אהרון הכהן, הכהן הגדול, אז התורה מלמדת את משה רבינו איך לדבר עם אהרון בציורים, בשבוע של לבביך, שלא תמות, כדרך שמתו בניך. ריבונו שאלו לו, אהרון צריך את זה? מה, אהרון צריך כזה דבר? אהרון הכהן הגדול. כן. יש גוף, כל זמן שיש גוף אז אפילו חוט השערה משפיע. מדברים פה על חוט שערה, מדברים על דק, על פירור קטן של גוף, צריך גם את זה לסלק. אז איך מסלקים את זה? שלא תמות, תיזהר שלא תמות כדרך שמתו בניך. גם לאהרון הכהן צריך את הדרך הזאת של השבועות הציורים, המחשות קוראים לזה, המחשות לחיות בחוש. אז אומר החופץ חיים, קל וחומר אני צריך לחיות עם הציורים האלה. יש משנה במסכת אבות, הסתכל בשלושה דברים הקו ימלא אלוהים, הסתכל בשלושה דברים ואין אתה בא לידי עבירו. כל אחד מחפש את העצות איך לא לעשות עבירות. המשנה אומרת עצה, הסתכל בשלושות דבורים, דע מאין באת, לאן אתה הולך ולפני מי אתה עתיד לתן דין וחשבון. מאין באת, מטיפוס רוחו, לאן אתה הולך, למקום עפר רימה ותולעה יחד עם תולעים בקבר, ולפני מי אתה עתיד ייתן, לפני מלך מלכי המלכים. אבל כתוב, הסתכל, תראה את הדברים בחוש, לא ויודעתו, שהלב יראה את זה, זה נקרא הסתכל. כל החיים לחיות, אוי ווי ווי, אוי ווי ווי, עוד מעט הולכים למוות, הולכים למות. מה יהיה, מה יהיה? לחיות עם זה. מי שחי בהסתכל לא בא לידי עבירו. לדעת כולם יודעים. לדעת כולם. רבינו יונה אומר בשערי תשובה, הוא כותב ככה, ויש אנשים, תשמעו רבו ישראל, יש אנשים אשר לא ירגישו בעניין המובס, לא מרגישים את זה בכלל, לעשות צעיד על הדרך, הרי להכין, צריך להכין צעיד על הדרך, איזה דרך קשה, הולכים אחר כך לעבור אחרי המוות, איזה דינים, תכין לך צעיד על הדרך, כמו שבן אדם נוסע למדבר, שממה, מכין לו צעיד על הדרך, הוא נוסע באונייה לים, מכין שיהיה לו מה לאכול, שם אין מה לאכול. מכינים צידו, אומר רבינו, הנה יש אנשים שלא מסתכלים בכלל, לא אכפת להם, לא ירגישו, לא שלא יודעים, לא ירגישו בעניין המובן, לעשות צידה לדרך, ולא יעלו על ליבו מיוי מויסון עד בויוי. הם לא חושבים על המוות בכלל, לא מעלים על הלב, עד שפתאום, הלך המוות בא אליו, הנה, עכשיו אני אקח אותך, פתאום הוא רואה שיש מובס, עד הרגע הזה הוא בכלל לא הרגיש, והם נמשלים כבהמות, האנשים האלה הם כמו בהמות ממש, אשר לא ירגישו בעניין המובס, עד יום התביחו, עד ששוחטים אותם, הם לא, מה? הוא בהמה, יש אנשים כמו בהמות.
לא ירגישו. למה? כבר שלא היה להם מסתכל בשלושות בואו, צריך לחיות את הדברים, לחשוב על הדברים, להתבונן, לקחת מוסר השכל כל הזמן. ואז, אין אתה בעל ידי עבירה. יש עוד משנה במסכת אבות. סתכל בשלושות דבורים ואין אתה בעל ידי עבירה. יש עוד. דמה למעלה ממך. כל הזמן לחיות שיש מי שמסתכל ומשגיח עליך כל הזמן, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים. אתה לא לבד. כל הזמן מצלמים אותך, רואים אותך, עין רואה ושומעים כל מה שאתה אומר, הכל מוקלט. הכל יש שם הקלטה ויש שם סרט, רואים הכל. ואין אתה בעל ידי עבירה. עין רואה, אוזן שומעת, וכל מעשיך בספר נכתבים. מי שהיה חי את זה, הסתכל, אז המשנה מבטיחה לו, לא בא לידי עבירה. זה שיטת החיים שצריך להיות. Donc, on voit dans notre parasha comment Moshe a dû prévenir Aaron avec cette force de Tzihout de lui dire « Tes enfants sont morts, fais attention. » C'est pas... Aaron est assez intelligent pour comprendre tout seul. C'est pas un enfant, on n'a pas besoin de lui dire. Si Hachem lui dit « Ne fais pas, ne fais pas, ça va, ne fais pas. » Même Aaron a besoin de se vivre avec cette Tzihourim, avec cette forme de concrétisation de la chose. Concrétiser les informations, pas les laisser dans les trucs dans la tête, ça sert à rien dans la tête. Si le goût n'a pas envie de suivre, il ne suivra pas. Et ça, c'est le cas de Bachar Messie, Rabbi Israël, avait besoin de vivre comme ça. Oh, c'est un grand sadique. Rien que ça, pas d'idée. Tout ce qu'il y a, nous, des petits bonhommes, combien qu'on devrait travailler. La Mishnah donne un exercice sur ça. Istakel, Mishlo Shadvarim. La Mishnah est dans Pirkei Avot. Istakel, il n'est pas moi qui était là. Regarde, ouvre tes yeux. Concrétise les choses que quoi. Première Mishnah, mais Aïn Bata, regarde où tu viens, pour qui tu te prends. T'es un petit morceau, t'es un petit bébé, t'es un morceau de rien du tout. Nata Oler, où c'est que tu vas aller, bientôt tu seras dans la tombe, comme Afarima ou Tolé avec tous les Tolaïm. Qu'est-ce que tu prends ton corps quand tu vois un champion, un grand caïd, un grand boxeur, qu'est-ce que t'es rien. Et après, je t'ai mis à ta ligne de Khejbon, mais tu vas rendre des comptes sur chaque mot, sur ce que tu sais ce qu'il a fait. Alors si on vit avec ce tziyou, avec cette istakel, je dois regarder. L'autre Mishnah dans Pirkei Avot. Istakel, je dois rien t'appeler. Regarde, toi, regarde quoi? Dama le malam, ça, c'est quelque chose sur toi. Aïn roa, tous tes actes sont filmés. Bozen shoma, toutes tes paroles sont enregistrées. Rolma secha va se faire nire ta vie, tout ce que tu fais écrit, tu ne peux pas dire. Bah, ça va, j'ai dit à Shayatsar en vitesse. Tu as dit en vitesse, c'est marqué, il a dit en vitesse, il n'y a pas de cadeau. De remercier pour chaque chose. Si on arrive à concrétiser, c'est une sirah dure et difficile, hein, mais c'est un travail. Il faut savoir, si on ne veut pas tricher, il faut arriver à passer de l'information à la concrétisation, que le corps le ressente lui-même, que le corps sente les choses et pas simplement qu'on les sache. הדברים כבר ברורים לנו. מה הפסוקים האלה מלמדים אותנו? מה מלמדים אותנו? בשבות הלבביך. איך בן אדם צריך לדבר עם עצמו כדי שהדברים ייכנסו ללב? שלא תמות כדרך שמת פלוני. תיזהר, אומר הרופא, אתה תמות. מלאך המוות כבר מחכה לך, תיזהר. זה ברור. אבל ככה, רבותיי, אנחנו דור חלש, מספרים סיפורים על החופץ חיים. יש לפניי שיר שרב עקיבא איגר כתב אותו, לפי א' ב'. איך הוא צייר לעצמו את הדין ואת המוות. שיר שרב עקיבא איגר סידר דברים משהו מיוחד. היה לי אפילו חשק, זה טרחה לצלם את זה
ולתת לכל אחד שיהיה לו רב קיבייגר כזה שיר, שיר, שיר של רב קיבייגר. אבל צריך לתרגם את זה, מי יתרגם את זה, אני לא יודע. אנחנו לא רב קיבייגר, אנחנו לא חפץ חיים. מה רוצה הרב קפלן, מה הוא בא? מה הוא בא לדבר פה? מביא סיפור מחפץ חיים, מביא סיפור מרב לוזו בן עזריה, ממשה רבן הרכוין, אנחנו אנשים פשוטים. נכון, אנחנו לא יכולים עכשיו להיכנס לדרגות כאלה גדולות של והשבות הלבביך, שהכל יהיה, שכל האמונה תהיה לנו בחוש, שלא יהיה חלב על הכסלים על הלב, שלא יהיה קולסטרול, שהחוכמה תיכנס ללב, אבל לפחות להתחיל את ההתחלה, את המינימום, המינימום. לכל דרגות גדולות יש התחלה של דברים קטנים. אין כזה דבר דבר גדול. אדם שיש לו מיליון יורו, מיליון יורו. מה זה מיליון יורו? זה אוסף של מיליון יורו, עוד יורו, עוד יורו, עוד. נהיה בזה מיליון יורו. אתה צריך קודם להתחיל את היורו הראשון, השני, השלישי, העשירי, המאה. צריך להתחיל את הדברים הקטנים יותר כדי שנוכל להמשיך. ומה אנחנו מחויבים, רבותיי? איפה ההתחלה שלנו? רבי ישראל סלנטר זצ"ל ראה את מה שקורה בדור, אז הוא תיקן, ואחריו אנחנו הולכים, שבכל ישיבה צריך להיות סדר מוסר. סדר מוסר. בלי זה לא שווה כלום, בלי הסדר מוסר. לא שווה, צריך סדר מוסר. אז זה ספר מוסר ושיחות מוסר. זה ההתחלה של טיפול עם הלב. זה הטיפול עם הלב. הסדר מוסר, השיחות מוסר. חצי שעה ליום, פעמיים בשבוע, 45 דקות שיחת מוסר. אבל ככה מתחילים עם הלב. זה כל אחד חייב. אף אחד לא יכול להגיד, זה לא בשבילי, זה דרגות גדולות. זה א' ב', זה התחלה. לבוא למוסר כל הזמן במסירות נפש. בפרט בכתר שלמה, שאנחנו לומדים ביחד את המוסר. לא כל אחד לבד. ביחד יש שיעור במסירות. יש מי שמתרגם את הדברים. אחר כך השיחות, לבוא לשיחות, יש מי שמתרגם את השיחות. זה כל אחד חייב. אוי לו למי שלא עושה את זה. כך לאט לאט גודלים, זה ממשיך הלאה יותר ויותר להתחיל לדבר ולצייר ולעשות משלים ודוגמאות. להסתכל, להתחיל להסתכל בדברים יותר בעומק. אבל חייב להיות התחלה, זה התחלה. זה התחלה, רבותיי, מי שלא עושה את זה, הוא מעבד עצמו לדעת ברוחניות. הוא יכול להגיע לאנשים האלה שרבינין אומר שהם כמו בהמות, לא מרגישים כלום. עד יום המוות הוא לא מרגיש את המוות. מי רוצה להגיע לזה? לכן אני אומר בצורה ברורה, לא לברוח מהמוסר, להפך, להתאמץ לבוא ולשבת ולהקשיב, לשמוע את מסילת ישרים, לשמוע את השיחות, לשמוע את המוסר שראש הישיבה אומר כל יום, להקשיב למוסר. וככה מתרגלים לשפה של הרופא השני, ואז הדברים נכנסים לאט לאט ללב, וככה גודלים, וככה יש סייעתא דשמיא, שבעזרת השם יתברך נעלה ונגדל עם השבוי של לבביך ונקיים את כל התורה כולו, אמן סלו. Et on conclut un peu cette affaire, donc l'affaire s'appelle la Shevota et Levavecha. On fait ça dans son cœur. Ça, c'est cette mitzvah-là. C'est là qu'il faut savoir. On n'est peut-être pas capable de faire comme avec les Grégés, de faire un grand poème sous forme de Alphabet, toutes les 22 lignes de l'alphabet pour expliquer comment on réfléchit. Pas fait comme le Rabbin Saïm qui a fait tout ça, une pièce de théâtre. Ce qu'il faut,
faut des gens petits comme nous apprendre au moins à commencer. Quelqu'un qui est millionnaire, il a 1 million d'euros, c'est pas qu'il a 1 million d'euros. Il met 1 million de fois, il a ramassé 1 euro. On commence par des petites choses. 1 million de fois, tu fais une belle bracha, à la fin, tu seras un millionnaire. Et il faut commencer. Toutes les grandes madrigaux ont commencé par un petit début. Si on se dit, c'est trop pour moi, je n'arriverai pas, on n'arrivera pas. Mais soit ça l'interdit, dans notre 21e siècle, tout ce qui compte, c'est de commencer par ces moussards. Tous les jours, une demi-heure de moussards, dans toutes les chivotes, il y a des gens qui s'enfuient, je ne m'intéresse pas, c'est pas pour ça que je suis là. Ah non, tu passes à côté de la vie. Tous les jours, une demi-heure de moussards, nous on a ici un chiot, le moussard de Charim, 2 fois par semaine, une sira, et encore le matin, un petit peu de moussard qu'on dit avant le chiot. Ça doit permettre à l'homme de commencer un petit peu à non seulement construire sa tête, mais construire son cœur. Et bien, la chaîne, tous ensemble, la chaîne nous aidera à devenir des bons juifs. Amen. Alors, vite, alors.